במחסן האמצעי, אמיר וחבריו מפתחים מצלמה מתקדמת, ולידם דן ממציא מוח. צריך מוח. בדיוק, וזה מה שאנחנו עושים פה. ישבנו עם חוקרי המעבדה על חקר המוח בבר אילן, מיפינו את הדרך במוח עובד, לקחנו את כל האלגוריתמים האלה, ובנינו תוכנה שתגרום לרכב להבין מה קורה סביבו. המוח שדן מפתח ישולב ברובוט שיום אחד ייקח את הילדים לחוג אחר הצהריים. האמת, מוזר לי לחשוב שעוד 5-10 שנים כך ניסה. הרובוט עצמו הוא נהג כמו נהג אנושי, שכל המכשור והאבזור נמצא עליו, וכל אחד יוכל להרכיב אותו ברכב האישי שלו, להפוך אותם לרכבים אוטונומיים בעניין של 5 דקות. בחזון של הוגו, המחסן הקטן הופך למרכז פיתוח גדול. מקום שרק מייצר רעיונות חדשניים והופך אותם למציאות בזכות המקוריות הישראלית. העניין שפשוט יש לנו הרבה חוצפה ורצון לעשות דברים ולא שומעים על עניין אי אפשר. אבל האיש שמוצא עם התלמידים שלו פתרונות חדשניים כל יום, עוד לא מצא פתרון לאנשים בלי חלומות ששולטים בתקציבים. יכול להיות שהיחס של המדינה אל המפתחים, אליכם, יוביל למצב שיום אחד כבר לא נהיה מובילים? זה בטוח.